אחת שעולה מכל העניין הזה, למה לזה גוגל יצרה, כאילו, באה להיכנס לעסקי הטלפונים הסלולריים, זאת אומרת, יכול שגוגל יכנס לכמעט כל דבר שזז, וגם כמה דברים שלא זזים, עדיין שווה ומעניין לדבר על הסיבה. אז באמת שיש לי, היו לי ויש לי, ואני אחשוף לכם כל מיני תיאוריות, למה זה קורה וכו' וכו' וכו', שפיתח במשך הזמן, אבל בבוטם ליין, אחרי שישבתי וחיפשתי באינטרנט, ראיתי שהם פחות או יותר אמרו את זה בצורה הכי גלויה, לא צריך שום תיאוריות קונספירציה. סרגיי ברין אמר בצורה הכי מפורשת. אנחנו רוצים שאנשים ישתמשו באינטרנט על הטלפונים שלהם הרבה. כי הטלפון זה מכשיר שיש להרבה יותר אנשים מאשר מחשבים, מחשבים נישאים. זה נשמע אולי מוזר, עד שחשבו על מקומות כמו בריק, מה שנקרא, ברזיל, אינדיה, סין ורוסיה, ששם, שוב, זה תלוי, צריך להבדיל בין המקומות השונים גם בתוך בריק, אבל יש אזורים שלמים שבעצם יש לאנשים טלפון סלולרי ולא בהכרח יש להם אינטרנט או חיבור לאינטרנט. אז זה, הטלפון סלולרי בעצם פלטפורמה להביא הרבה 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 יותר אנשים אונליין. והוא אמר עוד משפט אחד נורא מעניין, הוא אמר, תשמע, לא אכפת לנו בכלל אם ישתמשו באנדרואיד. מצידנו אייפון זה מצוין, שישתמשו באייפון מצידנו. וזה משפט מאוד מעניין, זה משפט מפתח לדעתי שהרבה אנשים מחמיצים אותו, באיך להסתכל על אנדרואיד מבחינה של התחרות שלו בשוק. עכשיו, קודם כל, מה להגיד על הדברים, על המילים האלה של סרגיי ברין? קודם כל זה עובד, אוקיי? זאת אומרת, גם אם מסתכלים בסך הכל על היום, יש היום שני טלפונים במחירה, שניהם מ-HTC שהוא יצרן אחד, טלפון שלישי של סמסונג הוא אוטוטו בדרך, אבל בתכלס לרוב החצי שנה או משהו כזה שיש אפשר לקנות טלפונים בצורה מסחרית. עם אנדרואיד עליו, היה לנו טלפון אחד מיצרן אחד, וכבר תראו מה קרה, זה, לא יודע אם זה מאוד מרשים, אבל זה די מרשים. ה-G1, הטלפון הראשון שהיה זמין, זה שנראה כמו הטלפון הזה, למרות שזה לא ה-G1, תכף אני אדבר על ההבדל, מחר מיליון יוניטס בקורטר אחד, בארצות הברית בלבד, הוא נמכר ביותר מאשר ארצות הברית, ושם הוא מחר יותר, וזה לא נספר כאן. עכשיו, זה נחמד בפני עצמו. הסטטיסטיקות של ה-G1 שנמכר ברשת T-Mobile בארצות הברית, אומרות שחצי מהמשתמשים הם בעצם עשו שדרוג מלגאסי פונס, זאת אומרת, מטלפונים שלא היו סמארטפונס. מה הנוקיות הפשוטות האלה והמוטורולות? אז באמת זה הביא הרבה יותר אנשים להגיע לפלטפורמה שיכולה להשתמש באינטרנט בצורה מעניינת. והמספר, שני השורות הבאות נותנות בעצם את הוולידציה לרצון הזה של גוגל. 80% מהאנשים שהחזיקו ב-G1 עושים בראוזינג לווב דיילי, והכוונה עושים בראוזינג לווב דיילי עם הטלפון שלהם. משתמשים באופן יומיומי באינטרנט דרך המפעיל הסלולרי, ומשתמש G1 ממוצע צורך 50 פעם יותר דאטה ממשתמש של שהוא טלפון פשוט. זה משפר מאוד מרשים, ואני יכול להעיד באופן מעצמי שזה אמיתי לגמרי. זאת אומרת, אני לקחתי תוכנית דאטה, אני מקבל סוף כל חודש כמה אני משתמש, דובר על 1.5 ג'יגבייט, 2 ג'יגבייט בחודש, אין מצב שהייתי מגיע לפיפס מזה בנוקיה הישן שהיה לי קודם. אז מבחינה הזאת של מה שהם רצו שישתמשו ביותר באינטרנט, זה מצליח להם. עכשיו, איזה מסקנות אפשר לקחת מהמטרה הזאת שסרגיי ברין תיאר בצורה כל כך בהירה? המסקנות שלי, כל אחד מוזמן לעשות את המסקנות שלו. קודם כל, בכל מאמר שאתם רואים באינטרנט, או לא יודע, כשזה כותב, מישהו שכותב על גאדג'טים, מסתכל על האנדרואיד, קודם כל הם שואלים, אבל איך זה מתמודד עם האייפון? הסתכלות מאוד מאוד מוטעת, כי בדיוק במשפט הקודם אנחנו לומדים שאנדרואיד לא מתחרה באייפון בכלל. בעצם כל השיקול של גוגל היה בא ואומר, אייפון זה דבר נהדר, הוא עושה בדיוק מה שאנחנו רוצים שזה יעשה, שזה אנשים ישתמשו יותר באינטרנט. הבעיה זה שהאייפון מכוון בהגדרה לחלק המאוד מאוד היי-אנד של השוק. נקרא לזה 20% העליונים לערך כלשהו של 20. גוגל היא נורא מתלהבת מהאייפון, אבל היא שואלת מה עם ה-80%. אז אנדרואיד אמור להיות האייפון של ה-80%, אוקיי? הוא לא מתחרה, הוא משלים. מבחינת הטרגט שלו, אני לא אומר מה אנשים בכך יעשו אותו, איך הם תופסים איתו, האם הוא פחות טוב או יותר טוב, לא נכנס לזה. מה שאתה אומר שמבחינת שוק היעד, הוא מיד להשלים את השוק של האייפון, לא להחליף אותו, בכלל לא. וזה חשוב להבין, זאת אומרת, מבחינת, בכלל הנקודה הזאת שאם יש מצב להשוות אותו לאייפון. כי מבחינת פונקציונות בהרבה דברים כן, אבל צריך להבין על מה הם מכוונים. מסקנה שנייה, סרגיי ברין לא מתייחס לזה במפורש, אבל תחשבו מה הוא אומר, הוא רוצה יותר אנשים שישתמשו באינטרנט, אז צריך לתת להם דיווייס טוב. אבל בעצם, משהו שהוא גם כן היה מאוד מאוד רוצה, ומשהו שבעצם אנדרואיד יעשה, ואיך אני אסביר למה, להוריד את המחירים של טלפונים טובים, סמארטפונס, כמה שיותר. עכשיו, איך זה הולך לקרות? אז תראו, מהיצרנים הגדולים, ה-HTC, הסמסונג, מוטורולה וכאלה, זה שהם עובדים עם אנדרואיד מול, לא יודע, Windows Mobile או what have you,
זה לא, זה, העובדה שהם חוסכים קצת בעלויות של לייסנסינג, זו עובדה משמעותית בשבילהם, אבל היא לא הולך לשנות בצורה מאוד גדולה את המחיר של הטלפון. ההפך, הם יעדיפו לקחת אותו מחיר, אולי אפילו מחיר יותר גבוה, ולשמור את ההפרש לכיס שלהם. אז למה זה בכל זאת יורד את המחירים של הטלפון? התשובה היא שכבר היום, לכל טלפון שקיים, גם האייפון וגם טלפונים אחרים, יש צ'יפ טיוואניז או צ'ייניז או אינדיאן קלון, בעיקר צ'ייניז קלונס, שמבחינת חומרה הם אותו דבר, לפעמים אפילו יותר טובים, יודעים לעשות דברים שטלפונים רגילים לא יודעים לעשות, כי זה נגד האינטרס של היצרן ה-SP בסיווג המוזר הזה. לדוגמה, טלפונים שיש להם שני סימים ופועלים איתם במקביל. אבל מה החסם של הטלפונים האלה? קודם כל יש איזשהו עניין של רגולציה, כל טלפון כזה צריך לעבור סט של מבחנים וכו' וכו', אבל תחת ההנחה שהחומרה באמת טובה ושהמחיר הוא נורא נמוך, כי הוא באמת הרבה יותר נמוך מהמדגמי מותג, מישהו היה לו את האינטרס הכלכלי להביא את זה ולהעביר את הרגולציה. מכיר מישהו אחד בחדר שעשה את זה לטלפון, זה קשה, צריך להזיל דם, אבל בסופו של דבר זה אפשרי. אז הנקודה היא, מה חסר להם? למה העולם לא מוצף בטלפונים זולים ונהדרים? אז התשובה קצת מפתיעה היא התוכנה. הטלפונים האלה בדרך כלל נמכרים עם אותה חומרה כמו הטלפונים הרגילים, הם בדרך כלל יוצאים אותם פסי ייצור או פסי ייצור שכנים, אבל התוכנה שלהם על הפנים, שהוא סופטוור שכתב שהוא יצרן טיוואני קטן או סיני קטן, וזה פשוט נראה ככה, כן? אי אפשר למצוא לזה תוכנות, אין שום דבר. וזה בדיוק מה שאנדרואיד הולך לשנות, כי ברגע שיש תוכנה שהיא לא עולה כסף לעשות לייסנסינג, אופן סורס לגמרי, פתוחה, יש לה קהל משתמשים גדול ומוכר, אותו יצרן סיני קטן יכול לקחת את החומרה שהוא ממילא יש לו, וחומרה היא לא בדיוק פתוחה, אבל היא העתק של דברים אחרים, הוא העתיק אותה לצורך העניין. אז עכשיו יכול לשים עליה אנדרואיד, הוא לא צריך לשלם לייסנסינג פיז, הוא לא צריך לשלם את התוכנה, וזה משהו מוכר, עובד, מספיק טוב. וזה לדעתי לאורך זמן הולך להוריד משמעותית את המחיר של טלפונים סלולריים חכמים וטובים, למחירים הרבה יותר מוכרים ממה שאנחנו מצפים. זה לא יקרה מיד בגלל חסמים רגולטוריים, בגלל שלוקח זמן לדברים כאלה להשפיע, אבל מגמה לאורך זמן זה שהדבר הזה הולך, זה ממש הולך לעשות שינוי בעולם הטלפוניה, הולך להוריד את המחיר של טלפונים. לפחות זה הניחוש שלי. משהו שכבר התייחסתי עליו קודם, המובייל פון הוא בעצם הפלטפורמת אינטרנט של העולם המתפתח, של בריק, של ברזיל, רוסיה, אינדיה וצ'יינה, וגם יש שיגידו אפריקה. יש הרבה יותר אנשים בהודו עם טלפונים סלולריים מאשר עם לנדליינס, עם קווי טלפון ובוודאי מאשר קווי אינטרנט קבועים, וזה מאוד מאוד מעניין, אוקיי? זאת אומרת, יש פה הזדמנות שכל מה שאנחנו מכירים כשוק האינטרנט, הוא בעצם רק איזשהו חלק קטן וקצת עשיר בשוק הרבה יותר גדול של שוק האינטרנט האמיתי. אך, טלפונים סלולריים האלה, אני אומר לכם. אז יש פה איזושהי הזדמנות שוק נורא מעניינת, שאני לא יודע אם אנדרואיד יוצר, אבל הוא בהחלט משתלב בה ומתוך כוונה. ובמובנים מסוימים אנחנו חיים בעולם שקצת מזכיר את העולם של מהפכת ה-PC. אתם זוכרים, בעולם ה-PC, לפני שה-PC שלט, היה לנו כל מיני סוגי מחשבים, אתה יודע, קומודור, אטארי, אמסטרד, אמיגה, אצטרה, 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 הסינקלר, היא זכרו ברוך. אבל באיזשהו שלב הייתה איזושהי מין קונסולידציה, ואחת מהפלטפורמות היותר דפוקות ויותר מפגרות, היא צריכה לתפוס שוק על כולם. למה זה קרה? בדיוק בגלל שהיא הייתה פתוחה, לא בכוונה, IBM התפלק לה, שבעצם כל אחד יכול להרכיב את החומרה הזאת. מערכת הפעלה הייתה בכלל לייסנסבל איזשהו סורס אחר ממיקרוסופט, שאומנם לא הייתה פתוחה וחופשית, אבל הייתה זולה מספיק, וזה פשוט יצר שוק מדהים. אנחנו רואים היום חזרה של אותו דבר, ולדעתי בכוונה, השוק בסופו של דבר הולך להיות עם 20% או 10% לאייפון של אפל, הפלטפורמה הסגורה והוולד גארדן הזה, ו-80% או what have you של כל מיני יצרנים, כל אחד מהגבוהים עד הנימוכים, שמרצים פלטפורמה משותפת, והפלטפורמה הזאת לדעתי הולך להיות אנדרואיד. עכשיו, למה כל הסיפור הזה אני מספר לכם? גם קראתי קצת רקע, וגם שתבינו למה, גם מעבר לגיק שבי שמתלהב מזה, זה נורא מעניין. יש פה הזדמנות עסקית כמעט משנת העולם, שאופן סורס הוא עומד אופן סורס משמש פה, בעצם כשהוא מנטריז לגוגל לשנות את כל העולם, הטלפוניה והאינטרנט. זה יפה.